האמא בדיוק מה שאני מספרת עליה לכולם. שהיא המלאכית שלי, שבזכותה אמא הגיעה לעולם. אמא זה האלף של הפונדקאית, המם שזה מיכל ומשה, ההורים שלה, וההי שזה אלוהים שסידר את הכל ביחד. אני אמא של תום 18 שנה, והחל מגיל שנתיים, שלוש, רציתי כבר שיהיה לו אח או אחות. ובמרוצת השנים, כל הזמן ניסיתי בכל דרך אפשרית. ברגע שהבנתי שהאופציה של פונדקאות קיימת, אז ראיתי אופציה. ראיתי שיש לי אפשרות באמת להגשים את החלום. לא היה לי חשש מלהביא ילד בגיל מאוחר. זה גיל מאוחר, אין מה לעשות. 50 זה כבר לא 30. הבעל שלי אף פעם לא אמר, ממוש, אולי די, אולי מספיק. אני מצפון הארץ, יש לי שתי ילדים. שמעתי על זוג חברים שעשה את זה, אמרו שזו חוויה מאוד כיפית. זה מין סוג של הרפתקה כזאת, שכדאי לעשות את זה. קודם כל מבחינה כלכלית. אני זוכרת שכשא' נכנסה לחדר, אני כל כך התרגשתי. כולי התמלאתי דמעות רק בגלל העובדה שהיא מוכנה לשאת בתוכה את ההיריון שלי. נקלטתי בניסיון הרביעי, חשבו שזה תאומים, ובשבוע חמישי זה לא החזיק מעמד, עברתי הפלה, מיכל מאוד התעצבה וגם אני, אבל לא דעתי אותה, ואמרתי נכון. לה שזה לא הסוף. בניסיון השישי הצלחנו, בניסיון האחרון. המעורבות שלי הייתה 100%. 100%, נכון? נכון. 100 פלוס. דיברנו כל יום, כל הבדיקות הלכתי איתה, היא אמרה לי. לעשות את זה ולעשות את זה, ולעשות מי שפיר ולעשות את זה, והכל. יום אחד אני פותחת העיתון, זה היה די בתחילת ההיריון, ואני רואה כתבה על מה מותר ומה אסור בהיריון. ואז חלק מהדברים שאני רואה זה שאסור לשתות קפה בהיריון, ואסור לשתות משקאות אלכוהולים. עכשיו, אני יודעת שא' מאוד אוהבת קפה, ואז פשוט צילמתי את הכתבה וביקשתי נורא כזה בעדינות עד כמה שאפשר, וזה אם זה בסדר, ואמרתי, אני מבטיחה לך שאחרי זה אני... יש לי כמה כוסות קפה שאת רוצה, אני אפצה אותך על הקפה הזה וזה. ואז הגיע פסח, ובפסח 4 כוסות יין. אז אני סומכת עליה ואני יודעת ב-100% וזה, אבל אמרתי, אני חייבת לשלוח הודעה קטנה, רק להזכיר לה שאפילו לא שלו כזה, היא כותבת לי, השתגעת, ברור שלא, מיץ ענבים, וגם זה בקושי, כי יש בזה המון סוכר. יש לנו פסיכולוג שמלווה את התהליך לאורך כל הדרך. ועד חצי שנה אחרי הלידה. במהלך הדרך הרבה מהן רוצות להתייעץ איך לספר לילדים שלהן. איך להסביר את זה. שלא מדובר בילד שלה, שלא מדובר באח או אחות של הילדים, ושיש אמא ואבא בתמונה. קודם כל הבת שלי הסבירה לבן. תקשיב, מיכל, חברה של אמא, היא חולה, ואנחנו עוזרים למיכל שתהיה מאושרת ושמחה, שיהיה לה תינוק או תינוקת. אמא שומרת לה עליה בבטן, עד שהיא תהיה מוכנה לצאת, ואז אנחנו נותנים לה. ואז כבר היום התחיל לגדול ונהיה לי בטן, והוא התחיל לשאול יותר שאלות. אז הוא אמר, מיכל, את יכולה להתקשר אלייך? ברור. את יכולה להשאיר לנו את ה... לא רק לשלושה ימים את התינוקת. אחרי זה אני מחזיר לך, אני מבטיח. את זוכרת? ברור, מה זה, עשה לי דמעות. שואלים אותי הרבה, מה, איך נתת אותה? איך את עושה את ההפרדה? אומרת לה, היא לא הילדה שלי. בסך הכל עזרתי לאיזה זוג, שיהיה שמח ומאושר. גם רואים על החוצניות, היא לא דומה לי, נשאר שחור, היא בלונדינית. אני לא מבינה בכלל את הדעות השליליות לגבי פונדקאות. אני לא מבינה איך אנשים יכולים לחשוב שהם נצלים רחם של אישה אחרת. האישה היא יודעת טוב מאוד למה היא נכנסת, היא רוצה את זה, היא מרגישה שזה מעצים אותה מעבר לכסף. כשקיבלנו טלפון ב-6 בבוקר מאחותה, שאומר שהם כבר בבית החולים וזה מתקדם מהר, אז טסנו במהירות צי, אבל עדיין בזהירות כדי שיהיה אמא ואבא. פתאום לראות את הבן אדם הזה סובל וכואב, ובוכה, לא, אני הרגשתי שאני עוברת את זה על בשרי ממש, ממש. לקחנו את המספריים וחתכתי את חבל הטבור, וזאת אני חושבת הייתה החוויה הכי מרגשת בי לחיי. הכי מרגשת. באותו רגע שחתכתי אותו, אומרת לי המיילדת, תורידי את החולצה ותעשו סקין טו סקין. ופשוט לקחתי אותה והנחתי אותה עליי, על האור שלי, עם האור החשוף שלה, רק טיטול. וישר היה, חוויתי מין
תחושה מחברת כזאת, כאילו שזה פתאום היה רק אני והיא בעולם, וזהו, ושם נוצר החיבור. ברור שאני אפגיש את אמא עם הפונדקאית שלה, וברור שאני אספר לאמא מגיל מאוד צעיר שבזכותה היא הגיעה לעולם. אנחנו כל הזמן בקשר. שאנחנו נשארות בקשר. כן, אנחנו. עד מתי ש... זה לנצח. לנצח, בדיוק.